היכונו לחפירות מחודשות באזור נחל הקישון, עוד ניסיון למצוא את מצבור היהלומים שהבטיח הרבי מלובביץ' לפני 12 שנים לראש עיריית חיפה גוראל. שימו לב לזה, 12 שנים אחרי הניסיון הראשון, היכונו לחפירות מחודשות באזור נחל הקישון במפרץ. ניסיון למצוא את מצבור היהלומים שהרבי מלובביץ' הבטיח לראש עיריית חיפה גוראל. הנה קודם כל קטע מהסרטון של החברה, כך היא מנסה כבר שנים לשווק את עצמה, תראו. In the biblical times, many kings and prophets have passed through this fertile dale. Could it be that in this very same area lies a hidden treasure just waiting to be discovered? There are diamonds here. That's the only thing there is here. The amazing discovery was made 6,000 miles from here in Brooklyn, New York. This kind of information is worth a fortune for anyone who knows who the Lubavitcher Rebbe is. I believe we can talk about mines that will produce hundreds of millions of dollars a year. And that's with a relatively low investment of tens of millions. The thing missing is discovering the precise location of the lode, and they're working on it now. כן, זה מדהים, יוסי פינק, ערב טוב. ערב טוב, שרון. אז עכשיו יש שלט בורסאי שלתוכו יוצקים את הפעילות של החברה הזאת ומחדשים את החיפושים. בדיוק. שמע, חיפושים, בטח בתחום של יהלומים, כמו שראינו, בעניין של נפט או גז טבעי, זה עניין של חלום, ומישהו צריך לממן את החלום הזה. הבורסה זה המקום שבו אפשר לממן חלומות, אבל כבר לפני שנה אותה חברה, שפע ימים, באה ורצתה להנפיק את עצמה בבורסה לפי שווי מאוד גדול, $100 מיליון. היא הלכה לחתמים, הם אמרו לה, ב$100 מיליון זה לא יקרה, עברה לה שנה, והיום היא בעצם נכנסת דרך הדלת האחורית לבורסה, מתמזגת עם שלט בורסאי, בעצם חברת נדל"ן כושלת, ועכשיו בעצם היא תיכנס גם כביכול לפי $100 מיליון, אבל אנחנו קוראים לזה ברוורס. רק אם בעתיד יונפקו מניות, אז השווי הזה יצדיק את עצמו. וכל זה קורה על סמך אותה ברכה של הרבי מלובביץ', ואותה הבטחה שלו שהוא אומר, באזור הקישון, אם תחפרו, תמצאו מצבור אדיר של יהלומים. נכון, בא אדם אבי טאוב, מקורב לרבי מלובביץ', לקח את זה על עצמו, וכבר יותר מ10 שנים הוא בעצם מחפש יהלומים מדהים. בקישון הוא כבר, זה לא שלא היו קידוחים, כבר התחילו קידוחים, לפני כמה שנים הם גם שלחו ממצאים, ובאמת יש שם יהלומים, אבל לא כאלה שיכולים למכור אותם, זה מיקרו יהלומים, יהלומים מאוד קטנים, אבל הוא רוצה לגייס כסף בבורסה, לקדוח, ואם ימצאו, אז אתה יודע, זה תהיה חגיגה מאוד גדולה. זה לא כל כך שונה מדברים שראינו בזמנו, עם גבעות, נוער הגבעות, וזה היה נראה לנו הכל כזה לא ברור, עניינים של תנ"ך. נוער הגבעות לא מיהודה ושומרון, אתה מתכוון לאותם נערים נוער הגבעות של הבורסה. כמובן, וגם שם הרבי מלובביץ' אמר תחפרו תמצאו נפט. שם גם ראינו דברים שקשורים לתנ"ך, ולוסקין הוא אדם מאמין, יש דברים דומים. אתה יודע, בגבעות זה הצליח, היום זה סך הכל ביזנס, זה לא חברת ענק בתחום הנפט, אבל אני לא יודע גם אם הדבר הזה יהפוך אותנו להיות רוסיה, שהיא חברת המדינה שמייצאת הכי הרבה יהלומים בעולם, אבל גם אם זה יהיה משהו קטן, זה הרבה כסף. קצת אמונה, לא תזיק. כן. תודה. תודה רבה. ראיתי שיש יהלומים עכשיו בקישון.